נא לכבות פלאפונים. אני מסתכל מי מכבה ומי לא. נעשה הסכם, אם מישהו הפלאפון שלו יצלצל באמצע ההרצאה, אנחנו נעצור, נשמע על מה הוא מדבר, ואז נמשיך. אז בבקשה, נא לכבות. אנחנו פותחים את המושב השלישי שעניינו קליטה ותרבות. זהו נושא, מאוד מבטיח, מאוד מעניין. אני מניח שלחלק גדול מכם הנושא הזה אפילו נוגע באופן אישי. אני שוחחתי בחוץ כאן עם כמה אנשים שדיברו על העלייה שלהם מעיראק. יש לנו שלושה דוברים. תגיד, יאיר, איפה הוא? אתה לא מנגן גם? אתה רק מדבר? יופי, ברוך השם. למה אתה לא יושב איתנו? אוקיי, בסדר. טוב, אז המרצה הראשונה שלנו היא ידידה טובה שלי, דוקטור אסתר מאיר גליצנשטיין מאוניברסיטת בן גוריון. היא מרצה שם במחלקה לחקר ישראל ובמסלול ללימודי מדינת ישראל. עוסקת בחקר הקהילה היהודית העיראקית בעיראק ובישראל, בתחומים פוליטיים, חברתיים ותרבותיים. כתבה ספר מעולה על העלייה של יהודי עיראק, אבל... אסתר, את עיראקי? רק פה שואלים אם המרצה עיראקי, מה אכפת לכם? אני למשל חלבי של כבוד. ככה, זהו. אז היא כתבה גם ספר נפלא על עלייתה לישראל של יהדות תימן. שני ספרים פרסמה דוקטור מאיר על יהודי עיראק. האחד עוסק בציונות בעיראק, והשני כאמור בקליטתם בישראל. אז דוקטור אסתר מאיר גליצנשטיין תדבר על בין ישראל הראשונה וישראל השנייה, המאפיינים הייחודיים של השתלבות יוצאי עיראק בישראל. בבקשה. 25. אז כפי שירון אמר, אני הולכת לדבר על קליטת, על המאפיינים הייחודיים של קליטת עולי עיראק, כשאני מדברת על ישראל הראשונה וישראל השנייה ועל מה שבאמצע. וכמו שתכף תראו, אני בעיקר אדבר על באמצע, מפני ששם נמצאים להערכתי יוצאי עיראק, ואני תכף אסביר את את הדרך הייחודית שלהם, במה הם דומים ליוצאי אירופה, במה הם שונים מהם, במה הם דומים ליתר עולי ארצות האסלאם ובמה הם שונים מהם. אז כשאנחנו מדברים על ישראל הראשונה וישראל השנייה, תראו, אלה הם מושגים בינאריים, קוטביים, שמצביעים על חלוקה דיכוטומית של החברה הישראלית, כשמצד אחד אנחנו מדברים על מעמד גבוה מול מעמד נמוך, כשהמעמד הגבוה מזוהה הדתית עם הקבוצה האשכנזית, המעמד הנמוך מזוהה הדתית עם עדות המזרח. כמובן שזו תפיסה שחוטאת מאוד לאמת, אבל היא בעצם היא מציגה את הדברים בגדול. אני רוצה לבדוק את הדיכוטומיה הזאת ביחס ליוצאי עיראק. בדומה ליתר ארצות האסלאם הם מוגדרים מזרחים, אבל הם לא מזוהים לא עם ריכוז בפריפריה וגם לא עם שכונות מצוקה וגם לא עם מעמד סוציו-אקונומי נמוך. אם אנחנו מדברים על אירועים מכוננים בתולדות המזרחים בישראל, כמו אירועי ואדי סליב או הפנתרים השחורים או תנועות מחאה אחרות, תנועות האוהלים או תנועות אחרות מאז ועד היום, מאז ראשית המדינה ועד היום, זה לא עיראקים, זה בעיקר צפון אפריקאים, ודאי לא ואדי סליב. בפנתרים, אחד מהמנהיגים של הפנתרים היה עיראקי, אבל היה שם עיראקי אחד.
עיראקים לא יוצאים להפגנות, לא שוברים שולחנות, לא מבעירים שום דבר. תכף תראו שזה לא מדויק, אבל לפחות זה הדימוי שלהם. כמו שמישהו אמר, אנחנו אנשים תרבותיים, אנחנו, זאת לא הדרך שלנו. עכשיו, אפילו תופעה פוליטית דתית כמו ש"ס, שבראשה המייסד של הרב עובדיה יוסף, אם אנחנו נבדוק את השטח, השטח הוא לא עיראקי. השטח הוא עדות אחרות, בוודאי צפון אפריקאים, כל מיני עדות אחרות, בוודאי שיש גם עיראקים, אבל הם לא הכוח הבולט, העיראקים לא נמצאים שם. אז איפה נמצאים העיראקים? רבותיי, אני מאוד מבקש, בלי הערות ביניים, בלי הפרעות, אנחנו ניתן זמן בסוף, בסדר? תודה. אז בקיצור, בסך הכל מקובל לראות את הקליטה של יהודי עיראק בהשוואה ליתר המזרחים כסיפור של הצלחה. הם הקבוצה הראשונה מכלל יוצאי ארצות האסלאם שנקלטו בתוך מעמד הביניים הישראלי כבר בשנות ה-50, כלומר מיד עם הגעתם לישראל. אנחנו רואים את האליטה שלהם, את האליטה המשכילה, המקצועית, הפרופסיונלית, שמשתלבת במינהל הציבורי, במינהל הפרטי, במקצועות החופשיים, בבנקאות, בפוליטיקה המפלגתית והלאומית. אנחנו רואים את זה בשנות ה-50, בשנות ה-60, כבר בשלבים הראשונים אחרי העלייה. ואם אתם בודקים היום את השכונות החדשות של 20 השנים האחרונות בערים שונות ברחבי הארץ, אתם רואים שם מעמד, שכונות שיש בהם בולטות ניכרת למעמד בינוני מזרחי. אני יכולה להגיד לכם שלמשל באשדוד, בראשון לציון, בקריות שבאזור חיפה, בבאר שבע, בראש העין, פתח תקווה, שכונות חדשות שיש בולטות ניכרת של מעמד ביניים מזרחי, ובתוכם בולטות ניכרת של יוצאי עיראק. אז יש לנו כאן בהחלט תהליך של השתלבות. עד כמה ואיך? תכף אני אדבר על זה. אז אני רוצה לשאול שאלה ראשונה. האם ההשתלבות במעמד הביניים הייתה ייחודית רק ליוצאי עיראק, ומה עם יתר עדות המזרח? האם הם לא השתלבו במעמד הביניים? הדבר השני שאני רוצה לשאול זה איך התופעה הזאת התרחשה? והשאלה השלישית, כאשר יהודי עיראק התחילו להיכנס למעמד הביניים והתחילו לבסס את עצמם במעמד הביניים, איך הדבר הזה השפיע על דפוסי ההשתלבות החברתיים, התרבותיים והפוליטיים שלהם? אז בואו נתחיל קודם כל לגבי כמה מילים על החברה הישראלית בראשית שנות ה-50. מיד עם הקמת המדינה מגיעים למדינת ישראל בתוך מספר קטן של שנים קרוב למיליון עולים חדשים. כמחצית, אפילו קצת יותר מהמחצית הם מזרחים, וכמחצית אשכנזים מאירופה. אנחנו יכולים לראות שבתוך המחנה האשכנזי, דהיינו הוותיקים והחדשים, העלייה הזאת משפיעה בצורה משמעותית מאוד על השדרוג, על המוביליות של הוותיקים האשכנזים והעולים החדשים האשכנזים בתוך החברה הישראלית. כי תחומים רחבים מאוד של מנהל נפתחים בפניהם. למשל, המנהל שבתקופה הבריטית היה בידי בריטים או בידי ערבים, הופך עכשיו להיות נחלתם של היהודים, כמובן הוותיקים. הוותיקים האלה גם קולטים את בני העדות שלהם, וכאן אי אפשר לדבר על עדה אשכנזית, מפני שכל דוברי היידיש נכנסו בעצם לתוך הקטגוריה הזאת. זה לא שהפולני קולט את הפולני, אלא התפיסה הייתה קולטת, בפרט לאחר השואה, כן? אז אנחנו רואים את ההשתלבות של יוצאי אירופה החדשים בכל מיני תחומים שהיו קודם בידיהם של הוותיקים, התפנו, והאירופאים נכנסים לתוכם. זה גם טבעי מאוד, מפני שהם אלה שהגיעו ראשונים ב-48, 49, 50,
מי שמגיעים זה בעיקר האשכנזים, ודווקא בתקופה הזאת נפתחת כמות גדולה מאוד של משרות, והעולים החדשים נכנסים לתוך המשרות הללו. כאשר מגיעים עדות המזרח, אנחנו לא נראה את התופעה הזאת, מפני שחלק מהעולים מארצות האסלאם הם אנשים שאין להם השכלה מודרנית, כמו התימנים, כמו הקורדים מפרס, מעיראק, קבוצות אחרות, הטריפוליטאים שמגיעים, הם מתקשים מאוד להיכנס לתוך המנהל הישראלי. ובעצם זה השלב שהולכת ונוצרת החלוקה הדיכוטומית בין ישראל הראשונה לבין ישראל השנייה. מה מאפיין את העלייה של יהודי עיראק? אז ככה, המציאות שלתוכה הקבוצה הזאת מגיעה היא מציאות מורכבת מאוד, מפני שהם מצליחים להשתלב בתווך בין הקבוצה הראשונה של האליטה, כן, מצד אחד, בין ישראל הראשונה לבין ישראל השנייה. והשאלה היא באמת איך הם מצליחים לעשות את זה. עכשיו, הם מצליחים לעשות את זה בזכות כמה דברים. ראשית, ההון האנושי שלהם, שתכף אני אדבר עליו. שנית, מדיניות הקליטה הישראלית. ושלישית, האתוס הלאומי של מדינת ישראל, ואני תכף אפרט. לפני שאני נכנסת לפירוט הזה, אני רוצה הערה מאוד מאוד חשובה. תראו, אני מדברת על עיראקים, אבל למעשה ההגדרה הזאת היא מאוד מאוד לא מדויקת, מפני שהדברים שאני הולכת להגיד עכשיו נכונים לא רק לגביהם. הדברים הללו נכונים לגבי כל אותם יהודים שהגיעו מארצות האסלאם, מהערים הגדולות, אותם יהודים שכבר בארצות מגוריהם נחשפו להשכלה מודרנית. אני מדברת פה על יהודים שבאו מאלכסנדריה, מקהיר, מדמשק, מחלב, מקזבלנקה, מטריפולי, בוודאי מעיראק ומבגדד וממוסול. עכשיו, מדוע אני מדברת על העיראקים למרות שהקבוצה הזאת כוללת הרבה יותר אנשים? מסיבה פשוטה, הקבוצה הגדולה ביותר שהגיעה בשנים הראשונות למדינה, שהגיעה מהערים הללו, זאת אומרת אותה קבוצה של משכילים, של אנשים שלמדו בבתי ספר מודרניים, היא הקבוצה העיראקית. העלייה ממצרים היא עלייה הדרגתית, ומי שמגיע בשלב הראשון זה לא המשכילים, וגם חלק, גם לא כל יהודי מצרים מגיעים לישראל, בעצם הרוב לא מגיעים לישראל. דמשק זו קהילה קטנה מאוד, כנ"ל חלה, בעצם התימנים שמגיעים, מגיעים כולם, אבל בתימן בכלל לא נפתחו, לא הייתה השכלה מודרנית, האימאם התימני לא אפשר פעילות של בית ספר מודרני של אליאנס, וכאשר בית הספר הזה נפתח ערב מלחמת העולם הראשונה הוא נסגר, לא הייתה אפשרות בכלל לחנך ילדים בתימן על ערכי המודרנה, להקנות להם שפות, להקנות להם ידע מודרני. אז בוודאי שכל הקבוצה התימנית שמגיעה פה לא יכולה בכלל להגיע למעמד הביניים. טריפולי, קבוצה גדולה שמגיעה לשם ללא האליטה שלהם. האליטה כ-7,000 יהודים נשארת בטריפולי ולא מאגרת לארץ, מפני שהיה להם רכוש, היו להם נכסים, הם רצו להגן עליהם, חשבו איך הם יוכלו בעיראק היו נסיבות יוצאות דופן ש זה לא המקום לדבר עליהם, אבל הנסיבות היוצאות הדופן האלה גרמו לכך שכמעט כל הקהילה יוצאת, 95%, כולל מעמד הביניים, כולל חלק גדול מהאליטה שלה, ועכשיו הקבוצה הזאת מגיעה לכאן, ואל הקבוצה הזאת אי אפשר להתייחס כפי שמתייחסים לעולה התימני, שבאמת המודרנה היא דבר חדש לחלוטין והוא לא יודע איך להתמודד איתו. זאת קבוצה אחרת לחלוטין. אז
מה שחשוב לי להדגיש, נכון שאני מדברת פה על עיראקים, אבל כשאתם שומעים את הדברים שלי, תחשבו שאני לא מדברת רק עליהם. אני מדברת גם על המצרים מקהיר ומאלכסנדריה, וגם על אותם אנשים שמגיעים מהערים הגדולות בסוריה, במקומות אחרים במזרח התיכון ובצפון אפריקה. פשוט הבולטות של העיראקים היא הרבה הרבה יותר גדולה. אם אנחנו בודקים את הנתונים על השתלבות העיראקים אחרי 10 שנים, על פי מפקד 1961, תראו מה אנחנו רואים. ב-1961 היו בארץ 120 אלף יהודים שנולדו בעיראק. מתוכם 100 אלף התגוררו בערים גדולות ובינוניות, בעיקר במרכז הארץ. כלומר, בניגוד לצפון אפריקאים, שבשנים האלה מוצאים את עצמם בפריפריה, כן? המדינה הטילה עליהם את המשימה הלאומית של יישוב הפריפריה, העיראקים לא נמצאים שם. הם לא בדימונה, והם לא בירוחם, והם לא בצפון הארץ, והם אפילו רובם הגדול גם לא בירושלים. הם באזורים המפותחים ביותר של מדינת ישראל, ברצועת החוף, סביב תל אביב, לא בתוך תל אביב, אבל סביב תל אביב. זה רמת גן, זה קריית אונו, זה פתח תקווה, ראשון לציון, חולון, בעצם כל הפריפריה של תל אביב. שם הם נמצאים. בתקופה הזאת הם מהווים 22% מאוכלוסי רמת גן, בני ברק, פתח תקווה, הם 30% מתושבי קריית אונו ורמת השרון, והם 60% מאוכלוסי אור יהודה, וזה כמובן לא מקרי, יש לזה סיבות שאני לא יכולה להיכנס אליהם כרגע, אבל בקיצור, זאת התפרוסת. בקיצור, הם נמצאים במקום הטוב ביותר מבחינת הנגישות לכל מיני דברים אחרים. מבחינת התעסוקה, רבים מהם נקלטו בשירות המדינה, ביניהם אנחנו יכולים לכלול טכנאים, מהנדסים, מנהלי חשבונות, רואי חשבון, רופאים, רוקחים, עובדי מעבדות, משפטנים, מורים, שוטרים, סוהרים, פקידים רבים. ב-1955, שזה 5 שנים אחרי שהתחילה העלייה מעיראק, הם מהווים 6.3% מכלל עובדי המדינה הקבועים והזמניים. ומתוך כלל המזרחים שעובדים בשירות המדינה, שזה בערך 9% מעובדי שירות המדינה הם מזרחים, הם מהווים 70% מכלל המזרחים שהם מועסקים. זאת אומרת שהקליטה שלהם היא מהירה מאוד, והיא מתרחשת כבר בתוך השנה, שנתיים, שלוש הראשונות, אחרי שהם מגיעים ארצה. ב-1958 הועסקו בשירות המדינה מעל 700 מורים יוצאי עיראק, אלה הועסקו בבתי ספר יהודיים ועוד 70 נוספים בבתי ספר ערביים, והמספר שלהם הולך וגדל במשך הזמן. הם בולטים בתחומים שנדרשו בהם ידיעת ערבית והכרת החברה הערבית, כמו במחלקות הערביות במשרדי הממשלה, בהסתדרות הכללית, בעיתונות, ברדיו ובטלוויזיה, תפקידי הוראה, ניהול במערכת החינוך, בסקטור הערבי, בממשל הצבאי, בזרועות הביטחון. אלה למשל נושאים שאין לנו נתונים מפני שהם... גם אחיות, נכון, נכון. כל התחומים האלה יש בולטות ניכרת של יהודי עיראק בתחומי הביטחון בוודאי, אבל כמובן שאין לנו נתונים. אנחנו רק יודעים שהיו הרבה. כמה בדיוק, מה... באמת אין לנו נתונים על זה, כי לא מפרסמים. רבים מהם נקלטו גם במגזר הפרטי, לא רק במגזר הציבורי, הייתי אומרת אפילו הרבה יותר נקלטו במגזר הפרטי. הם בולטים במערכת הבנקאית, אנחנו מוצאים מפקחים, מנהלי בנקים, מנהלי סניפים, מנהלי חשבונות ראשיים בחברות ביטוח, בעריכת דין, בראיית חשבון. איך הם מצליחים להגיע להישג הזה? מפני שהם יש שם דור שלם של צעירים עם השכלה מודרנית, עם ניסיון מקצועי שהיה להם בעיראק, ואל תשכחו שעיראק הייתה תחת השפעה בריטית, ולכן, וכנ"ל גם ארץ ישראל המנדטורית, והיה קל לעשות, או בוא נגיד פחות קשה, לעשות את המעבר הזה מעיראק תחת ההשפעה הבריטית למדינת ישראל שרק יצאה זה עתה משלטון בריטי.
אז כל הדברים הללו, ההון האנושי הזה, מסביר את ההשתלבות המהירה שלהם בתוך, בחברה הישראלית, בתוך כל התחומים האלה. אבל אי אפשר להתעלם מכך שהקבוצה הזאת, שהיא מדברת בערבית, היא נראית, אמנם הם כולם באו עם החליפות, הגברים עם החליפות ואנשים, זאת אומרת, זאת נראית אוכלוסייה מודרנית, אבל יחד עם זאת, הם מדברים ערבית, נראים ערבים, ומבחינת הקולטים האשכנזים, לא כל כך פשוט לעשות את ההבחנה הזאת בין הערבי לבין היהודי. אז הרבה מאוד סטריאוטיפים שליליים שנוגעים לה, שהתפתחו כאן בארץ בקשר לאוכלוסייה הערבית, או בכלל בקשר ללבנט, כן, מושלכים על האוכלוסייה הזאת והיא צריכה להתמודד איתם. עכשיו, דבר נוסף, באותם שנים, אמנם המעברות הוקמו סמוך לערים הגדולות, בגלל זה יהודי רק מצאו את עצמם במרכז הארץ, אבל הממסד הקולט שאף להעביר אותם לפריפריה. זאת, המטרה לא הייתה ליישב את מרכז הארץ, גם כך הוא היה צפוף. זאת אומרת, זאת מטרה של, מטרה ציונית מקדמת דנה, להזיז את העולים החדשים פנימה לתוך המקומות ש, כן, היעדים ההתיישבותים של הממסד הישראלי. ויהודי עיראק, העולים שמגיעים למרכז הארץ מסרבים לעזוב את האזורים הללו ולעבור. זה אחד הדברים שמאפיין אותם. יש בעיה נוספת, אז זה לא רק הסטריאוטיפים ולא רק הניסיון של הממסד להעביר אותם לפריפריה, אין להם כמעט רשתות חברתיות, אין ותיקים שיכולים לעזור להם. כמות היוצאי עיראק שיש בארץ היא קטנה מאוד, חלק גדול מהם הם כבר ותיקים שהתנתקו לגמרי מהמשפחות שלהם, חלק לא קטן מהם הם אנשים מקורדיסטן, והעולים האלה בעצם נמצאים כאן די לבד וצריכים לפלס את דרכם בכוחות עצמם. מה שיקרה זה שהם זוכים, התעסוקה שהם מצליחים להגיע אליה היא בעצם המשרות הזוטרות בכל התפקידים שהזכרתי קודם. הם מתחילים מלמטה מהתפקידים הכי זוטרים בלי קשר לתפקידים שהם מילאו בחוץ לארץ. זה לא שהם יכלו לבוא הנה ולקבל משהו מקביל. הם היו צריכים להתחיל מלמטה ולהוכיח את עצמם. המגורים במעברות בשנים הראשונות חשפו את הילדים שלהם למערכת חינוך בעייתית מאוד, שבוודאי לא העניקה לילדים שלהם את אותו חינוך שהיה להם בארץ המוצא. ויותר מזה, גם המערכת החינוכית בשנות ה-60 מכוונת את הילדים שלהם לחינוך מקצועי, שזה חלק מנושא אחר, כל נושא ההסללה. זאת אומרת, גם פה לא פשוט להתמודד. הייתי אומרת שאנחנו מדברים על תקרת זכוכית. הם מרגישים שהם מגיעים למשרות הזוטרות ומאוד מאוד מתקשים להתקדם בסולם הדרגות. אז זאת הייתה, אלה היו המאפיינים של הקליטה של יהודי עיראק. אז אני רק אגיד בקצרה, ראשית, זאת קהילה שמגיעה כמעט בשלמותה, עם המעמד הבינוני והמעמד הגבוה. הם רובם הגדול עירונים ותיקים מדורי דורות, הם לא מהגרים שהגיעו לבגדד, הם גרים בעיר כבר דורות. השכבה של הצעירים המשכילים, הם יודעים ערבית. אין כמעט עולים אחרים חוץ מהעולים ממצרים ומסוריה שיודעים ערבית ספרותית, שיודעים קרוא וכתוב, והדבר הזה הוא מסייע מאוד להשתלבות שלהם. דבר נוסף, הם מגיעים עם המנהיגות הצעירה שהתפתחה בעיראק בשנות ה-40, גם עם המנהיגות הציונית וגם עם המנהיגות הקומוניסטית. הציונים משתלבים בתוך הממסד, בעיקר במפאי, במפ"ם, בכל כן, המפלגות הסוציאליסטיות. הקומוניסטים שבהם הופכים להיות גורם מתסיס שפועל בתוך המעברות ועוזר לעיראקים לארגן הפגנות. זאת אומרת, אם אני אמרתי שהעיראקים לא משתתפים בתנועות מחאה, זה לא נכון. זה נכון,
כמה שנים אחרי שהם השתלבו. זה לא נכון בשנים הראשונות. בשנים הראשונות הם אלה שיוצאים למאבק בתוך המעברות על עבודה, על שיקון, על הזכות להתגורר באזור המרכז, באזור תל אביב, ומסרבים לעזוב את האזור, על חינוך טוב יותר לילדים שלהם. כמעט כל ההפגנות שנערכות באותה תקופה באזור המרכז, יש בהם יסוד עיראקי בולט מאוד. לפחות זה מה שעולה מעיתונות התקופה. כמה? עוד 3 דקות? עכשיו, כמה מילים על הזמן שהם הגיעו. הם מגיעים בתקופה הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל, בשנים האחרונות של העלייה הגדולה. הבתים הנטושים של הערבים כבר נתפסו, כבר עולי אירופה תפסו אותם ביפו, באקו, מזמן הבתים האלה נתפסו. הם מגיעים אל האוהלים. מצד שני, הם מגיעים בהמוניהם בתקופה שהממסד הישראלי קורע תחת הנטל. זו תקופה של בלגן אדיר. הממסד לא מסוגל לנתב אותם לאן שהוא רוצה. הוא מאבד את השליטה עליהם, ואני חושבת שבדיעבד, למרות שהתקופה הזאת הייתה כל כך קשה, היא עזרה להם להגיע לאן שהם רצו. וכאשר יגיעו עולי צפון אפריקה מ-54 ואילך, הם יגיעו למדינה הרבה יותר מסודרת, הרבה יותר מתוכננת, שתשלח אותם לפריפריה. מה שאי אפשר היה לעשות עם עולי עיראק דווקא בגלל הכמות והבלגן. איך הדברים הללו משפיעים, איך המאפיינים האלה משפיעים על הקליטה הפוליטית שלהם? זו מדינה שקולטת יהודים, מעניקה להם זכויות אזרח. מעניקה להם זכות לבחור. נכון שהם בהתחלה לא כל כך יודעים למי לבחור, אבל השלטון, בעיקר מפאי, מודעת לכך שצריך לקרב את האנשים האלה כדי להבטיח שהם ידעו כשהם מגיעים לקלפי, שהם ידעו למי להצביע. ולכן חייבים להכניס את הפעילים, ופה ממלאים תפקיד הפעילים הציוניים מעיראק, שהם נאמנים, שהם ציונים, שאפשר לסמוך עליהם, מכניסים אותם לתוך המפלגות, בעיקר למפאי, למפ"ם, אבל בעיקר במפאי. האנשים האלה נוהגים במדיניות זהירה מאוד, לא מרדנית, משתפת פעולה, כי הם יודעים יפה מאוד שהם תלויים במי שמינו אותם לתפקידים הללו. עכשיו, למה יהודי עיראק לא נאבקים? מ-55 אנחנו לא נראה אותם יותר במאבקים של תנועות מחאה, מסיבה פשוטה, הם כבר השיגו הישגים חשובים מאוד, עכשיו הם רוצים לשמור על ההישגים שלהם. לעומת זאת, הצפון אפריקאים ב-58 בוואדי סאליב נאבקים על לחם ועבודה, העיראקים לא נמצאים שם. זה לא שאין עניים, אבל באופן בסיסי העדה העיראקית כבר רוצה עכשיו להגן על עצמה, על העמדות שלה, על ההישגים שלה, ורוצה להציג את עצמה דווקא כקבוצה תרבותית, שקטה, משתלבת, שלא זקוקה, בוודאי לא כאלה שיוצאים לרחוב וכן, והורסים ושוברים וכו' וכו'. הם נמצאים בפאזה אחרת. הצפון אפריקאים נמצאים במקום שונה לחלוטין. עוד 2 דקות על התחום התרבותי. אתם רוצים שתמשיך? בואו, עוד כמה מילים. אז מה קורה בתחום התרבותי? תראו, העיראקים הגיעו עם תרבות, אתם שומעים עליה, אתם יודעים עליה. שהם חשבו שיש להם תרבות גבוהה, תרבות בעלת ערך. כשהם הגיעו לכאן התברר להם שלפחות הם משתקפים בעיני הקולטים הוותיקים יותר, אשכנזים, כי אנשים פרימיטיביים, חסרי תרבות, תרבות לא ראויה, היא לא ראויה, היא בוודאי אי אפשר לכנות אותה תרבות גבוהה, ומדיניות כור ההיתוך הישראלית טבעה מהם למחוק את התרבות שלהם, ולאמץ את התרבות הישראלית, שהיא בעצם הייתה תרבות אשכנזית, היא אפילו לא סתם תרבות מערבית. אל תשכחו שהתרבות העיראקית, קלטה, הייתה, אחרי, כן, 3-4 דורות של ילדים שלמדו בבתי הספר של קיר, הייתה בעצם תרבות ערבית עם אוריינטציה צרפתית, בריטית. אבל כשאנחנו מדברים על התרבות הישראלית, זו תרבות שהאוריינטציה שלה הייתה מזרח אירופאית, ורק בשנות ה-50 ו-60 התחילה לפנות אל צרפת, אל ארצות הברית. זאת אומרת, יש שם, עוד מעט יהיה התהליך האמריקני. בקיצור,
יהודי עיראק נדרשים למחוק את התרבות שלהם, זה התנאי לקבלה שלהם, והם עושים את זה. הם עושים את זה, אני לא אומרת בבית הדברים נשמרים, אבל כלפי חוץ הם עושים כל מה שהם יכולים, בפרט הדור הצעיר, כדי למחוק את התרבות שלהם, וכדי להיות ישראלים. הם לא רוצים לדבר ערבית, הם לא רוצים לשמוע את השירה הערבית, הם מוחקים את ההגות הדתית שלהם, תרבות הפנאי שלהם, את המנהגים, את כל מה שרק אפשר. מה שיקרה זה, וכמובן הופכים להיות ישראלים, אני לא רוצה לדבר על זה כי אני חושבת שכולכם מכירים, אבל אתם יודעים, אפשר לדחוק. המודחק תמיד חוזר באיזשהו שלב, הוא חוזר אחרי שני דורות, הוא חוזר, כן, אני חושבת שהיום אפשר לראות את, את המאפיינים של השיבה, אבל זה כמובן כבר שיבה אחרת לגמרי, אחרי שכולם כבר הפכו להיות מחובסים על ידי, על ידי כור ההיתוך הישראלי, היום זה כבר מותר לצאת מתוך הגטו הזה של פולקלור ולדבר גם על תרבות ולדבר על שירה ולדבר על למשל מוזיקה שהאחים קואטי שהיו מוקצים ולא יכלו להופיע בשום מקום ראוי, היום יש איזשהו ניסיון להחיות אותם, לחזור אליהם, לגלות אותם. אז תכף, רק שנייה, אני... גברתי, גברתי. תכף, אני... גברתי, עוד שנייה. זה מרגיש, העיראקים שעלו ארצה, הרבה רופאים, הרבה מהנדסים, והיו... לא עכשיו, לא עכשיו. תכף אני אענה לך, חכי שנייה, בסדר? גדולה מאוד במחקר. טוב, אז זהו. עכשיו, אני, מה שאני רוצה אז לסכם, שאמרתי, לענות על השאלות ששאלתי בראשית ההרצאה, זה לא רק עיראקים, זה העירונים הוותיקים. דבר שני, הם נמצאים בתווך, באמצע, הם לא מגיעים לישראל הראשונה, אבל הם בוודאי לא בישראל השנייה, הם נמצאים באיזשהו נתיב של השתלבות. ויש להם תחושה קשה מאוד על המחיקה ועל הוויתור הגדול שהם היו צריכים לשלם ככרטיס כניסה אל החברה הישראלית. אז אני אעצור כאן. תודה רבה.